היום אנחנו נאמר מסכת בב מציע דף כ"ח um, היום אנחנו בעצם ניכנס ממש לעומק לפרקטיקה כאילו איך זה הולך ואיך אני מטפלת בבהמה לדוגמה נסיים עם העניין הזה איך אנחנו מכריזים כאילו כל מיני פרטי פרטים לגבי העניין של האבידות אז אנחנו מתחילים ממשיכים בעצם את הסוגיה מאתמול uh, לפני שנתחיל אני אזכיר שני דברים אחד מי שתרם נרשמה לקורט של קרן רוזנברג, הקדמה לגמרא, אז ממש ממליצה. זה גם למתחילות וגם למי שלא מתחילה, כאילו זה באמת נותן פרספקטיבה ורקע ודברים מאוד מעניינים, אז שווה. זה מתחיל ביום שני הבא, בראשון באפריל. ודבר שני, עלה לאתר כבר לשלשום, אבל שכחתי להזכיר את השיעור של רבי מיקי פליימר השבוע, המחשבה השנייה. דווקא לנושא שלמדנו של האמינות, כאילו, והאם אפשר באמת לשקר, כאילו, כשדיברנו על האמינות של התלמידי החכמים, וגם היום אנחנו בעצם נדבר על אמינות של אנשים, ועד כמה אנחנו סומכים על אנשים, וכמה לא סומכים על אנשים, בכלל דברים לגבי האמינות. אוקיי, okay. אנחנו נתחיל עכשיו מ... היינו בעצם בתוך רבא, אנחנו בתוך סוגיה עמוקה בסימנים דאורייתא או דרבנן. ואז רבא בעצם אמר שאם אנחנו אומרים שסימנים הם לא דאורייתא זרעת דרבנן, איך באמת אפשר לקבל חפץ בחזרה עם סימנים? אחרי שהוא הציע משהו ואז כאן הוא אמר וזה לא הגיוני מה שהוא אמר, אז הוא בעצם אומר שזה זה באינטרס של, ה, של מי שאיבד חפץ, שאם אנחנו לא נאפשר בסימנים, הם פשוט לא יקבלו את זה בחזרה. אז הם זה יותר טוב להם לקבל את זה בסימנים, אפילו אם יש חשש שלא יודעת בכמה אחוזים, אבל יש אחוז מסוים של מקרים, שמישהו ישקר, אוקיי? וייקח את זה בסימנים, איכשהו מישהו אחר יכיר את הסימנים ויגבה את זה במקומו. אבל באופן כללי, מי שעבד חפץ, יושב לעצמו, אני יודע הכי טוב, כן? את הסימנים, ואם כן, הם מעדיפים את זה מאשר לא לקבל את זה בחזרה בכלל. אז שאלנו שאלה מסוימת לגבי המקרה של מי שאיבד שלוש שטרות, אם של אמר ואם של הלאווה וזה, ואז זה ברנר זה לא קשור בכלל, יש שם סיבה מיוחדת לדעת שזה שייך למרווה, ואם כן, השאלה שהוא שאל זה לא במקום. עכשיו אנחנו מתחילים בשאלה שנייה. ואחרי השאלה הזו באמת נדחה את דברי רבא, ונראה מה, מה אנחנו מסכים בסוף. על ההד אתנן, יש משנה ששם כתוב, מצאת תכריך שלוש שטרות, או אגודה של שטרות, הרי זה יחזיר. אז אומרים, הכי נמי, דניחא ללווה לאדוי ללמלווה? כאילו, במקרה הזה באמת לא באינטרס של הלובה, שזה יוחזר למלווה. בעצם, יש לנו את הכריך של שטרות, אגודה של שטרות, מישהו מביא סימנים, הוא יכול לקבל את זה בחזרה. כי מישהו יגיד, כן, I... תהרימה של שלושה שטרות, שטרות זה שלי. ויקבל את זה בחזרה. עכשיו, אם באמת זה שייך ללובה, והמלווה, כאילו, הם מביאים לד... לדעתי דוגמה של לובה ומלווה. כי אם, אוקיי, קודם כל יש שתי סיבות, אני אגיד. כי קודם כל, הלובה אפילו לא רוצה אותם חזרה, לא צריך את השטר, כן? כאילו, ברגע שהוא שילם את השטר, אפשר לקרוא את השטר, אין לו צורך בשטר. מצד אחד יש לו קצת צורך, כי אז הוא יוכל להוכיח שהוא שילם, אבל מצד אחד אין לו באמת צורך בשטר, ודבר שני, אם מחזירים את זה למלווה, זה באמת לא טוב לו. כי אז הוא יצטרך לשלם המון כספים, כן? להוציא. לא זה לא רק שהוא איבד חפץ, שאין לזה שווי באמת בשבילו השטר, אין לזה ערך כספי בפני עצמו, ולא רק זה, עכשיו יצטרך לשלם המון כספים. אז במקרה של לווה ומלווה, באמת זה לא באינטרס של הלווה, אם הוא איבד את השטר, שיגבו את זה בסימנים, כן? ואז אנחנו נתקלים במצע שאם נגיד שסימנים זה רק דרבנן, איך דרבנן מתקנים משהו שאולי בכלל הלא ולא רוצה, כן, הוא לא יוצא לגבות את זה בסימנים בכלל. אז לכן הם אומרים, אלא אמרבה סימנים דאורייתא, ולכן הוא אומר, לא יכול להיות בגלל המקרה הזה, שבאמת מחזירים את זה למר וביאים, כן, ושוב, זה גם, ש, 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 כאילו, זה גם מקרה, שכחתי להגיד את זה, אני חושבת. היו שתי סיבות, אחד שהלווה בכלל לא צריך את השטר וגם גרוע לו אם יגיע לידי המלווה וגם לשניהם יש אפשרות להביא סימנים כי אפילו אם הייתה הלווהה והלווה שילם את הכסף הרי בזמן מס, מסוים השטר היה בידי המלווה אז הוא יכול להמציא סימנים בדיוק כמו הלווה ולכן ייווצר מצב שבאמת לא בסדר אז ואיך חכמים יכולים להחזיר את זה ועכשיו לגבות כסף שלא כדין שאמר ויגבה את הכסף של ההרבעה שלא כדין אז לכן אומר רבא כנראה אם כן אחרי כל העניין שניסינו להוכיח אתמול ולא הצלחנו רבא אומר ההיגיון אומר ומה המקרה הזה שסימנים בטח תאורייתא אחרת באמת אין דרך להחזיר חפצים דכתיב ואז הוא מוכיח את זה מפסוק וראינו את זה אתמול ודחינו את האפשרות הזאת שזה בא מהפסוק הזה, אבל עכשיו רבא מחזיר את זה ולא מודאג מזה שהקשינו על זה מקודם. תכתיב, והיה עמך עד ראש אחיך אותך. ומה למדנו מהפסוק מה הזה? כן אמרנו, זה קצת מוזר, מה? בכי יתעלה על דעתך, שיתננו קודם, שידרשנו, כאילו. אנחנו לא נחזיר חפץ לפני שמישהו ידרוש את זה, אנחנו בדיוק, זה כל העניין, אנחנו לא יודעים למי שייך החפץ. אלא מה זה הדרוש הכי חלוקה, אנחנו מחליפים את הנושא מי, של הפסוק הזה, אלא דרשהו אם רמאי הוא אם אינו רמאי. זה לא שמי שעבד לו חפץ, הוא דורש את החפץ בחזרה, זה דווקא מי שמצא את החפץ צריך לדרוש ולבדוק האם הבן אדם הזה הוא בן אדם אמין או לא אמין. אוקיי? צריך לבדוק, אולי בעצם להביא עדים שיכולים להעיד שהחפץ שלו, או עדים שיכולים להעיד שהבן אדם הזה הוא לא רמאי, אוקיי? וכן, אז אומרים, איך דרשי, אז עכשיו הם אומרים, אה, כרגע אנחנו חושבים שזה לא זה, נכון? זה איך שדחים, נכון? אמרנו, אולי זה עדים, אבל אז הוא אומר, מה זה דרשי רמאי או אינו רמאי? לא בסימנים, שמע מינם. אז הם אומרים, לא, לא, לא. בואו נניח שאיך דורשים? דורשים על ידי סימנים, ובכך אנחנו יודעים שבן אדם אמין. אז מה שדחינו את זה אתמול ואמרנו לא, אולי זה שהוא צריך להביא עדין על מי הוא ומה הוא וזה. אבל, ואז זה לא אומר שום דבר לגבי סימנים, אבל עכשיו אנחנו אומרים לא. אולי הכוונה דרשי הוא דרשי הוא אוקיי. כמו שאנחנו בדרך כלל חושבים על אבדה. כן, אני מוצאת טבעת, אז אני מתחילה לדרוש את הרד בגלל כן, איבדתי טבעת, ואז אני שואלת אותך כל מיני שאלות, כן? אוקיי. זה מזכיר לי, יש לי בראש את ה... ה... משהו אחר לגמרי, אבל את הסרט, את הסרט או ההצגה, אין נכון? כשכולם, כן, כשהבן אדם אמר, ניתן המון כסף להורים שלה, כן, ואז כולם באו להגיד, אנחנו ההורים, אנחנו ההורים, נכון? ובעצם היה שקל, כן? זה, אפשר להבין את המצב, פתאום שומעים שיש אבידה, ואבידה שווה, אז כן, כל אחד רוצה להציג את עצמו, ונראה גם שהיו תקופות, נראה את זה היום, שהיו הרבה רמאים. אוקיי? Okay, ולכן, יש את החשש הזה. אז כרגע, אנחנו בעצם מוכיחים, מאיזשהו מקור שדחינו אתמול, אבל מוכיחים שסימנים דאורייתא. עכשיו, אמר רבה, אוקיי? Okay, רבה ממשיך, ואומר, אם תמצא לומר סימנים דאורייתא, אם אנחנו אומרים שסימנים דאורייתא, ואז הגמורה קוטעת את דבריו, ואומרים מה? אם תמצא לומר, פשילי סימנים דאורייתא. לפני שנייה הוא פשוט אמר, שאנחנו יודעים שסימנים דאורייתא, אז למה הוא מתחיל את המשפט? אם נגיד שסימנים דהורייתא, אז מש... הוא אומר, משום דאיקא למימר כדשנית. עכשיו, כפי שאמרתי לפני דקה, את ההוכחה שהוא הביא בסופו של דבר, דחינו אתמול, נכון? ואמרנו, אולי הכוונה זה לא איך נדאוג שהוא רמאי או לא רמאי על ידי הבעת סימנים, אולי איך נדאוג שהוא רמאי או לא רמאי על ידי הבעת עדים, וזה לא מוכיח שום דבר לגבי סימנים. אז הוא מתחיל את דבריו, ואנחנו ממש קטענו אותו באמצע המשפט, אז בהמשך אנחנו נגיע להמשך המשפט. אבל כרגע הוא אמר, אם נגיד שסימנים דאורייתא שוב, בוא נגיד 90% משוכנע, אבל עדיין יש פתח להגיד אולי לא, אולי אפשר להביא את המקור, להבין את המקור שלו בצורה אחרת, אבל אם נניח שזה כן דאורייתא, סימנים וסימנים, מה אם את מביאה סימנים? וגם אני מביאה סימנים, מה נעשה? ועכשיו נביא סדרה של דברים, שבעצם אחד טוען משהו, השני טוען משהו אחר, ו... מה עושים? אוקיי, okay, אז בראשון זה שקול, נכון? מביאה סימנים, אני מביאה סימנים. יניח, מניחים את החפץ, לא מחזירים לאף אחד. סימנים ועדים, מה אם אני מביאה סימנים ואת מביאה עדים שהחפץ שלך? אז ברור, יינתן לבעל העדים, עדים יותר חזק, חזקים מהסימנים. Uh, סימנים וסימנים ועד אחד. את מביאה סימנים. אני מביאה סימנים ואני גם מביאה עד אחד. אז יש לי יותר ממך, נכון? אם נעשה, כן, תרגיל המתמטי, כן, סימנים ו-D1, זה נשמע יותר מסימנים. אבל לא, אומרים, עד אחד כמנדלה תגמי. עד אחד זה לא, מחשב, לא חשוב לכלום. עכשיו, זה לא נכון, עד אחד כן יכול לחייב שבועה לדוגמה במקרה מסוימים, אבל בעניין הזה אנחנו אומרים, זה לא כלום. כי כל הבעיה בעד אחד ש... מאוד קל לשכנע בן אדם אחד לשקר בשבילה. שני אנשים זה כבר יותר קשה. אז העתך במקרה הזה לא רלוונטי. בי הניח, אז אנחנו מניחים את זה. עדי הריגה ועדי נפילה. עדים מגיעים ואומרים, אני הרגתי את הדבר הזה. ואז עדים אחרים באים ואומרים, שראו שזה נפל ממך. מה יותר חזק? תינתן לעדי נפילה, ואמרינן זיבון הזד נעמי, איזה שכרן נפל. זה שאני הרגתי זה לא אומר שלא מכרתי את זה אחר כך. אז זה שזה נפל ממך, זה יותר, ההוכחה יותר טובה. מידת אורכו ומידת רוחבו. כאן אנחנו נדבר על כל מיני בתים שאנשים מביאים מידות או משקל של חבר. מה יותר משכנע? אז כאן כנראה אנחנו מדברים על טלית, אוקיי? ובואו נחשוב לעצמנו, צעיף. אוקיי? אם את לובשת צעיף כן, אוקיי? מסביב לכתפיים שלך, אז מה רואים? רואים את הרוחב, לא רואים כמה זה ארוך, כי זה בעצם, אני עטופה בזה. אז לכן, אם מישהו מביא את האורך ומישהו את הרוחב, את מי נאמין, תינתן למידת אורכו. למידת רוחבו שיראו כמה שער על זה. קד מקאסר למערב עיתאי. כשרואים מישהו עטוף בזה, כן הם יכולים לשער מה הרוחב, אבל לא יכולים לשער מה האורך. אז אם מישהו נותן בדיוק מידת אורכו, אז אנחנו מניחים שהוא הבעלים ולא מי שאמר את רוחבו. כן, מידת אורכו לא משתער על זה, אי אפשר לשאל כשמסתכלים. מידת אורכו ומידת רוחבו, אחד okay? נותן את מידת אורכו ומידת רוחבו, ומידת גמב. סליחה, אמ... Um, לא. אה... Um, שנייה. אני מידת אורכו ורוחבו. מידת אורכו מידת רוחבו ומידת גמב. גמב זה אורכו ורוחבו. כן, אני חושבת שהכוונה, על מישהו נותן אורכו או רוחבו, ומישהו אחר ניתן את הגמב, שזה גם האורך, גם הרוחב, אז יינתן למידת אורכו ורוחבו. אוקיי, okay? מי שאומר את האורך וגם הרוחב, איך מגיעים מגמב לאורכו ורוחבו, כי זה כמו גמא, זה גמא כמו חף סופית, ואז זה, זה נראה כמו אורך ורוחב. אוקיי, okay? אז זה יותר חזק. מידת אורכו ומידת רוחבו ומידת משקלותיו, אבל אם מישהו נותן את האורך ורוחב או, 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 או זה או זה, ומישהו נותן את, נותן את המשקל, המשקל יותר קשה לשער מאשר האורך ורוחב. ולכן יינתן למידת משקלותיו, אז כנראה הטיעון שלהם חזק יותר. הוא אומר סימני הגט, והיא אומרת סימני הגט. מה אם גם הבעל, גם האישה, טוענים שהגט שלהם. כן, אם הבעל אומר הגט שלי, זה אומר, היא עוד לא קיבלה את הגט, והיא יש את איש. יינתן לה. דף היא מקבלת, למה? כי אנחנו מניחים שהיא לא ממש רואה את הגט, כן, ולא רואה סימנים בגט, עד שהיא מקבלת את זה. אבל במה? אי למה השאלה איזה סוג של סימנים? אי למידת אורכו ורוחבו דומה בהא דדינקי לחזיתא. כאילו אולי הבעל לקח את הגט, עוד לא נתן לה, אבל היא הסתכלה על זה וידעה לשאר את האורך ורוחב. אלא, אז לאיזה סימנים אנחנו מתייחסים כאן? נקב יש פה בצד עוד פלומי. כן, היא אומרת ממש סימן מובהק שהיא ראתה משהו בתוך איזשהו נקף, זה רק אנחנו מניחים שהיא ראתה את זה אחרי שהיא קיבלה את זה. הוא אומר סימני החוט, אוקיי? Okay? עכשיו היו קושרים את הגט בחוט. אז הוא אומר סימני החוט, והיא אומרת סימני החוט. יינתן לה. Okay, שוב, כי אנחנו מניחים שהיא לא רואה את החוט עד שהיא מקבלת. במאי? רגע. אבל זה לא בדיוק נכון. אי להם הבכי ברב וסומק, אם היא אומרת זה היה חוט לבן או חוט אדום. מה פתאום? יכול להיות שזה היה בידיים שלו והיא ראתה את זה. אז דילמה בהדה דנקל לחזיתה, אולי כשהוא היה הגט ביד שלו, היא ראתה והיא ידעה את הצבע. אלא במידת אורכו, אנחנו מדברים על האורך של החוט, שזה רק רואים אחרי שהיא פותחת את זה ורואה את כל האורך של החוט. הוא אומר בחפיסה והיא אומרת בחפיסה, זה מעניין. היא אומרת, כן, זה נמצא בתוך חפיסה. והוא אומר, זה ניתן בתוך חפיסה. אז יינתן לו, למה הוא מקבל את זה? מה הייתה עם מה? מיידי ידה, דקומא דה היטלי בחפיסה הוא דמנך לה. <laughs> היא סתם אמרה את זה, כאילו, כי היא יודעת שבעלה שם את כל השטרות החשובים שלו בתור חפיסה. ולכן זה לא מעיד על כלום. וכן, למה זה לא שהוא אומר את זה על, עליה? אז הם טוענים שחפיסה זה איפה ששמים משהו שלא באמת צריכים. אז הוא לא ממש צריך את הגט להוציא כל הזמן, כי היא צריכה להוציא את זה כשהיא רוצה להינשא. לכן היא דווקא לא שמה את זה בחפיסה, ולכן אי אפשר להגיד הפוך. אבל אולי גם נותנים לו ולא לה, כי ברגע שנותנים לה, זה כבר מתיר אשת איש ואנחנו חוששים. אז אם יש סיבה לחשוש שהיא משקרת, אז אנחנו לא נותנים לה. אוקיי, אז בעצם מה שעשינו עכשיו, אמרנו שלפי רבא בסופו של דבר הוא טוען שסימנים דאורייתא, ואז הוא מתחיל להזכיר כל מיני סיטואציות ששני אנשים מביאים איזשהו סימנים, ואיזה מהם אנחנו נעדיף. על השני. משנה, עד מתי חייב להכריז? עכשיו מגיעים להכרזה. כן, אני מוצאת חפת, אני צריכה להכריז לכמה זמן. אז, כן, באיזשהו שלב אנחנו מתייאשים שנמצא מישהו, נכון? ואנחנו מניחים שזה כבר, כן, לא נמצא, ואם כן, גם יש איאוש וכל זה, ו... אוקיי. עד כדי שידעו בו שכיניו. אוקיי, לא כתוב שכיניו של מי, אנחנו נצטרך להתמודד מזה בגמרא, אוקיי? אבל דברי רבי מאיר, רבי מאיר אומר, מכריזים עד כדי שהשכנים יודעים, שכניו של מי נגיע. רבי יהודה אומר שלוש רגלים, אחר הרגל ואחר הרגל האחרון שבעה ימים. בעצם מכריזים בכל שלושת הרגלים, למה שלושת הרגלים? כי זה, המקו, זה אה, יש את הכי הרבה אנשים שמתקבצים יחד ברגלים, זה זמן הכי מעולה להתחיל להכריז, אז שלושת הרגלים מכריזים, ומחכים שבעה ימים אחר הרגל האחרון, למה זה? כדי שילך לביתו שלושה ויחזור שלושה ויכריז יום אחד. ניתן לכל אחד לחזור הביתה, בואו נניח זה לוקח שלושה ימים, <coughs> עוד מעט בגמרא נדון בזה כי יש לנו מקורות שאומרים זה לקח להם הרבה יותר מזה, אז נגיע, אבל אולי אתם זוכרות את זה מתענית, אבל אם לא אנחנו נחזור לזה, ולהגיע הביתה שלושה ימים, כן, מה, יח... ו... ויחזור שלושה ימים, להכריז יום אחד ואז נותנים לבעל העבידה להכריז, כאילו כאן ההכרזה הפוכה, כאילו יגיד אה, להכריז כאן זה לא להכריז בפני כולם, זה ללכת למי שמצא את העבידה ולהביא סימנים וכולי. אז עכשיו נתחיל עם רבי יהודה, כמה שכני העבידה? Okay, במשנה כתוב שכני העבידה, מה, מה הכוונה כאן? אילם השכנים לבעל העבידה, אם זה עד שכל השכנים של מי שנאבד לו חפץ יודעים מזה, אי יד עליה לזה, אבל הדרני עליה, זה אבסורד להגיד את זה. הרי כל העניין אנחנו לא יודעים מי בעל אבידה. אז איך אפשר להגיד איפה בשכונה של בעל אבידה? אין לנו מושג מי בעל אבידה. אז זה בטוח לא בשכונה שלו. וזה לא רלוונטי להגיד בשכונה של מי שמצא את זה, יכול להיות שהוא גר רחוק מאיפה שזה נמצא. אז מה הכוונה? אלא שכני מקום שנמצאת פה אבידה. אוקיי? זה מאוד הגיוני. צריכים להכריז בתוך השכונה איפה שנמצאת פה אבידה. זה תפיסת רבי מאיר. רבי יהודה אומר שזה שלושה כן רגלים, שלוש רגלים. אז מה הוא אומר? אז הוא אומר בעצם, ולוקח שלושה ימים לכל אחד לחזור הביתה, וכן, עד שנחזור. אז יש לנו סתירה ממשנה בתעני. ולמינו, בשלושה במרכישון שועלים את הגשמים. רבן גמליאל אומר בשבעה בו. למה בשבעה במרכישון שועלים את הגשמים? שזה מה שאנחנו עושים. שהוא חמישה עשר יום אחר חג כדי שיגיע האחרון שבארץ ישראל לנהר פרת. זה לוקח חמישה עשר יום עד שהאחרון מגיע. לפי זה אנחנו אמורים לחכות שלושים ימי. ואחד ימים. חמישה עשר ימים נחזור הביתה, חמישה עשר ימים נחזור לאיפה ש... אה, לבית המקדש, ויום אחד לקבל את זה בחזרה. אז אמר רב יוסף לא קשה. עכשיו אנחנו צריכים לפתור את הסתירה בין ה... כן? סתירה במציאות, כמה זמן לוקח לבן אדם כן, להגיע הביתה מעלייה לרגע. אז אמר רבי יוסף לא קשה. תשובה מעניינת, כאן במקדש ראשון, כאן במקדש שני. 아, תלוי באיזה מקדש אנחנו מדברים. כי זה קצת קשה להגיד שמשנה אחת מדברת על בית ראשון ומשנה אחרת מדברת על בית שני. כן, זה קצת מוזר, אבל בואו נראה. מי מקדש ראשון ומה ההבדל ביניהם באמת? כן? הייתי אומרת, כן, עם ה... ככל שאנחנו מתקדמים אז אנחנו יכולים לעשות דברים יותר מהירים, אז הייתי חושבת שבבית שני כבר אפשר להספיק יותר בקלות, אבל זה לא נכון. אוקיי, אז מה הם אומרים? במקדש ראשון דנפישי ישראל טובה, היו יותר יהודים בארץ, אוקיי? ו או, או בכלל, תכתיבו יהודה וישראל רבים ככל אשר על הים לרוב, ולכן בעינם כולי היי. מקדש ראשון, היו צריכים יותר זמן, יותר אנשים. גרו שם, ולכן אנחנו מניחים שזה לוקח להם יותר זמן להגיע הבית במידה שני, שני, זה לא כפי שישראל ט"ו, אבל דרכטיב בהם. כל הקהל כאחד, אה, כאחד, ארבע ריבו 2360, אוקיי, זה פסוק מעזרא, שזה פחות אנשים ממה שהם קודם, לא בעינם כולי היי, לא צריך כל כך הרבה זמן, הם לא גרו, כן, מס, הם, מה שהם טוענים, מספר האנשים, ברגע שיש יותר, כנראה זה לוקח יותר זמן. עכשיו, אמר לה, ביי, מה פתאום? והכתיב, הרי כתוב גם באז, בנחמיה, וישבו הכהנים והלוויים, ובשוררים והמשוררים, ומן העם, והנתינים ברוך ישראל, בעריהם. שזה אומר, כל אחד גר בעיר אחרת בעצם. ואם כן, הכוונה, הם בקוון דהרח יהיו איפכם הסתברי. דווקא הייתי אומרת הפוך. היו פחות אנשים, אבל מפוזרים בשטח גדול יותר. מקדש ראשון, דנפישא ישראל טובה, דמצוות עלמא, שיירת כשיירת עזה בין ביממה ובין בלילה, לא בינקולי היי, וסגי בצלת היומה. דווקא כשהיו ישראל רבים יותר, וכאן אני אחזור על המילה האלו, דמצוות עלמא. אנשים התקבצו הרבה יחד, ולכן היו המון שיירות כל הזמן, והם עבדו גם ביום, גם בלילה. כי אנשים לא גרו רחוק זה מזה, אלא באו, כן, גרו באוכלוסיות. כן, יותר כולם ביחד, ובגלל זה, כן, צריכים לחשוב בדיוק מה הקשר, אבל בגלל שכולם גרו יחד, וכן, בעצם היו, ואולי גם היו נוסעים יחד, כן, זה, זה כמו שיש שירות בשדה כן, התעופה, וזה מתמלא ממש במהירות, כן, כי יש הרבה אנשים שעולכים יחד לאותם מקומות, בגלל זה יש יותר שיירות, ובגלל זה הם עבדו גם ביום וגם בלילה. ואם okay. כן, הם עובדים גם ביום, הם נוסעים גם ביום, גם בלילה, בטח זה לוקח פחות זמן להגיע. ובמקדש שני, זה לא נכישי ישראל טובה, לא היו הרבה אנשים, ולא מצב אדם, והם לא התקבצו יחד הרבה, ולא מש... כאילו, כל אחד גר בבית שלו בעצם, ולא התקבצ יחד עם אחרים, ולא משתק משתקש שיירת הדאז לבין בימם לבין בלילים, הרבה יותר קשה למשוך שיירות, ואינם כולי היי. אז בגלל זה צריך יותר זמן. אז לפי זה, בית שני, כן, זה איפה שכתוב בתעני. העני. כי זה היה לוקח הרבה יותר זמן, וכאן אנחנו מדברים על בית ראשון. עכשיו בא רבא ואומר, מה פתאום בית ראשון, בית שני, ובאמת זה לא הכי משכנע. הוא אומר, לא שנה במקדש ראשון, לא שם במקדש שני, לא הצריכו רבנן בעבידה יותר מדי. הוא אומר, זה משהו אחר. כן? זה לא קשור. זה לא קשור לבדיוק כמה זמן לוקח כל אחד להגיע הביתה. כשאנחנו מדברים על שאלת גשמים, זה לא אותו דבר כמו אבדה. שאלת גשמים, בואו נחכה. בואו נחכה עד שכולם באמת חוזרים הביתה, כדי שלא יראה גשם על כולם, נכון? ושגם לא נתפלל בצורה לא אמיתית. כאילו, אם אנחנו עדיין בדרך הביתה, אנחנו לא באמת רוצים גשם. למה שנתפלל על גשמים כשאנחנו לא באמת רוצים? כן, וכן נתקלנו לסיטואציה הזאת השנה, שלא ממש רצינו גשם בגלל שזו מלחמה, נכון, וזה מסבך את העניינים. איך אנחנו נתפלל בלב שלם שאנחנו רוצים גשם כשאנחנו יודעים שיש חיילים שבאמת, כן, זה יקשה על עכשיו, בעניין המידות, זה מאוד, כאילו, אנחנו אומרים, אוקיי, okay, מצאת המידה, אנחנו צריכים להטריח אותך להגיע למקדש, כן, שאולי בכל אופן את מגיעה לשם, אבל להכריז, רגע ראשון, רגע שני, רגע שלישי, ואז לחכות עוד 15 עשר יום או שלושים ימים? זה יותר מדי, אז פשוט תחליטו, שרירותי, נגיד שבעה ימים, אוקיי? זה לא ייתן לכולם להגיע הביתה, אבל גם נתנו עוד צ'אנס ברגל ראשון, גם ברגל שני, כאילו, די. אוקיי. ונראה את הטיעון הזה עוד דקה גם. אמר רבינה, שמע מינה, כי מה מכריז? גלימה מה מכריז? מכאן אפשר להסיק. שאלה באמת שנדון בו גם בהמשך. ובזה רבינה שאומרת, זה נראה שיש ויכוח בין שניים בהמשך. מה מכריזים? מכריזים מצאתי אבידה באופן כללי, או מכריזים מצאתי גלימה? שזה סתם דוגמה למשהו שאולי מצאו. אז כאן אפשר להבין שמכריזים ספציפית על מה שעבר, גלימה. תאי סל כדעת אך דעת המכריז, בינה למצווה לאחד יומה לעיוני במענה. אם אנחנו אומרים סתם אבידה, היינו צריכים להוסיף עוד יום. אם את שומעת בבית המקדש שנאבד משהו, אז את חוזרת הביתה ובודקת. האם נעבר לי איזשהו חפץ? עכשיו, אם זה איזשהו חפץ, צריכה להסתכל בכל הבית, לחשוב על מה יכול להיות שעבדתי. אם זה גלימה, אז את פשוט פותחת את הארון איפה שהגלימות, ובודקת, ורואה שכל הגלימות שם, זה לוקח חמש דקות. ולכן כנראה גלימה מכריז. ייסחק דת ארבע דת ארבע דת ארבע ואלה אחד יום, אלה יוני במענה. הוא צריכים להוסיף עוד יום, שיסתכל בכל החפצים. אלה מינה, גלימה מכריז, שמאמינה. אז הוא משיג שכנראה גלימה מכריז, למרות שנראה שיש מחלוקת בעניין הזה בהמשך. רבא אמר, אפילו תן עם אבידת המכריז, בא הרבא ואומר בדיוק את מה שהוא אמר לפני דקה. אפשר להגיד גם עבידה, ופשוט לא הוסיפו עוד יום למה לאותה לא סיבה. לא טריחו רבנם בעבידה יותר מדי. כן, אז המחלוקת שנראה בהמשך, זה גם מחלוקת בין רבא ורב הינק. תנו רבנם. עכשיו השאלה, מה אומרים כשמכריזים? אז קודם שאלנו האם הוא מכריז אבידה או גלימה. עכשיו, מה הוא מכריז, הוא צריך להוסיף גם, זה עכשיו הפעם הראשונה שאני מכריז, עכשיו זה הפעם השנייה, אוקיי? Okay? אז איך הוא מכריז את זה? רגע ראשון אומר, רגע ראשון הוא אומר, זה הרגל הראשון שאני מכריז. רגע שני אומר, רגע שני, רגע שלישי אומר סתם, הוא לא, מחזיר, לא מזכיר שום זמן שלא אומר שזה רגע שלישי. אמר, למה רגע שלישי? זה די מוזר. למה לא אומר רגע שלישי? זה לא את ילך לפי בשני. חוששים שאם אני אגיד רגל שלישי מישהו ישמע ואיכשהו זה ייכנס לראש שלהם שאמרתי רגע שני. יחשבו שיש להם עוד הרבה זמן, שיכולים לבוא בפעם הבאה לבית המקדש ולא צריכים לחזור. אז אומרים, זה לא הגיוני, שני נמי. כן, ועכשיו אנחנו בעמוד ב', אל תלך לופי בראשון. כאילו גם אם נגיד שני, למה אנחנו לא מודאגים שיחליפו בין שני לראשון? אז הכה אל תה שלישי, כי לא אכפת לנו בעצם. כי יש עוד אפשרות שלישית. כאילו אם כשאני אומרת שני, יחשבו שאמרתי ראשון ולא יקשיבו מספיק טוב יחשבו שאמרתי ראשון אז מה אכפת? אז בסדר, בכל אופן הם מגיעים לרגע לשלישי, אבל כשזה רגע שלישי הם חייבים לדעת בוודאות שזהו, זה הסוף ויש להם שבעה ימים ובזה נגמר ולכן דווקא שם עושים את זה שונה כאילו השינוי בעצם מעיד על כך שהוא לא אומר כלום ואז כולם ידעו זה הצ'אנס האחרון שלהם לקבל את זה בחזרה תנו רבנן, וכאן אנחנו מתחילים לדבר על, על... השינויים במשך ההיסטוריה. תנו רבנם, ויש הרבה משניות שהן במבנה הזאת, שמתחילים עם בראשונה, באיזושהי תקופה, אם אף פעם לא אומרים בדיוק באיזה שנה זה קרה, אבל בראשונה, כל מי שמצא ודאי, היה מכריז עליה שלושה רגלים. ואחר הרגל האחרון, שבעה ימים. בנט שילך שלושה ויחזור, שלושה ויכריז יום אחד. אוקיי? זה מה שהיינו עושים. עכשיו, דווקא במשנה, בברייתא הזאת, אנחנו כן מקבלים תאריך היסטורי או אירוע היסטורי שגורם לשינוי, לפחות השינוי הראשון. שינוי השני אנחנו לא, לא נראה בדיוק מתי. מי שחרב בית המקדש שייבנה במהרה בימינו, התקינו שיהיו מכריזים בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. עכשיו, מה, הם, מה יש לנו במקום בית המקדש? כבר לא היה בית המקדש, לא היה מקום מקוזי שכולם הגיעו ברגלים. אז היו מכריזים בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. הגיוני. אבל משרבו האנסים אבל אז כשכולם התחילו, כאילו היו אנשים שניצלו את המצב והיו בעצם לוקחים את מה שקרה כאן האנסים, זה אנשים, כנראה זה מהמלך, אוקיי, ונראה את זה עוד שנייה, אוקיי, אולי נחכה עם זה, נחכה עוד דקה כי הגמרא תשאל מה זה בדיוק האנסים, אבל משהו לא טוב קרה, התקינים שיהיו מודיעים לשכינה ולמיועדה ודיון. סתם, כן, מפה לאוזן, וזהו, לא מכריזים בצורה פומבית. אז מה הם שרמו הנשיאים? תאמרי אבידת אלה מלכה. הייתה תקופה שבעצם אולי זה הפרסים, אולי הרומיים, שבעצם אמרו, כל פעם שיש אבידת, ישר למלך. ואז כל מי שנאבד לו חפץ היה מאבד את החפץ לגמרי. אז מה היו עושים? עושים את זה בשקט, כדי שלא ישמעו, כן, ולא ידעו. רבי אבי אשכח, אודיה דה דינרי, כי הוא מצא דינרים, חזי אהוברנש ברנש, קמירתת. שנייה, כן. אז הוא ראה שהבן אדם הזה פחד שיקחו את זה. אמר לה זילשקול לנפשך דלב פרסאי ענן דאמרי אבי דתא למלכה. כאילו הוא, הוא כנראה, רק שנייה, אני חושבת שהוא ראה, נבדוק בדיוק את הפרטים כאן, אבל נראה לי שהוא ראה, כאילו הוא חשב שהבן אדם הזה רצה לתפוס את זה למלך, הוא אמר לו, אל דאגה, אני לא זה. אבל רק שאני אבדוק שנייה. שאני לא טועה בזה. Um, רבי עמי, כן אז שוב, רבי עמי מצא כלים מלא דינרים ו... אה, נכון, זה מה שהיה, נכון. אז זה הוא רומאה, נכון. הוא ראה רומאי, אוקיי, והרומאי... סליחה, דילגתי, אוקיי. דילגתי על המילה הזאת. הרומאי, הוא ראה את הרומאי הזה, והרומאי ראה שהוא פחד ממנו, כן? ואז הוא אומר לי... הוא אומר לו, תיקח את זה לעצמך, כי אני לא מהפרסים. עכשיו אנחנו לומדים שדווקא היה הפרסים ולא הרומיים של את אבידה למלך. והפרסי, הרומי הזה אמר, אני לא פרסי, כאילו מה אתה מודאג, אני לא אקח את זה ממך. אוקיי, תנו רבנן. אבן טוען הייתה בירושלים, זוכרים את אבן הטוען? ואם לא, אנחנו נזכיר בדיוק איפה ראינו את זה, הגמרא תזכיר לנו. היה מקום שנקרא אבן הטוען. כל מי שעבדה לו אבידה נפנה לשם. Okay, זה היה המקום, כן? lost הלוסט ופארם, כן? המקום לאבידות בירושלים, כל מי שמוצא אבידה נפנה לשם, okay? אז כל מי שהבדל לו אבידה וכל מי שמצא אבידה. זה עומד המחריד וזה עומד ונותן סימנים מנוצלן. וזוהי ששנינו ואם לא, לא זוכרות את זה מהסיפור עם חוני המאגר, מקום שהוא הוא, הוא, הוא ביקש גשמים ואז היו המון גשמים, הוא אמר בוא נראה אם זה יותר מדי, איך נדע? צאו ראו אם נמחת אבן הטוען. אם אבן הטוען מכוסה עם גשמים, נדע שיש יותר מדי גשמים, צריכים לבקש שיפסיקו, את, okay, מהקדוש ברוך הוא שיפסיק את הגשמים. Okay, זה המקום איפה שהיו דורשים. אוקיי, okay. משנה. אמר את האבידה ולא אמר סימניה, לא ייתן לו. אוקיי, okay, זה די פשוט. אבל הרמאי, אף על פי שאמר סימניה, לא ייתן לו. שנאמר, עד ראש אחיך אותך. עד שתדרוש את אחי חיים רמאי הוא אם אינו רמאי. עכשיו אנחנו רואים את זה במשנה, זה המקור של מקודם, שלא ניתן את זה לרמאים, אוקיי? רואים כבר שיש אנסים שתופסים את הדברים למלך, יש רמאים שמנסים לתפוס חפצים, כן, אז מתחילים לראות את המסובכיות בעניין הזה, ומצד אחד אנחנו רוצים להחזיר אבידה למישהו, מצד שני יש כל מיני אנשים שמנסים לתפוס את זה, כן, מכיוונים שונים. איתמה. אז כאן אנחנו מגיעים למחלוקת שהזכרתי מקודם, מחלוקת המוראים. רב יהודה אמר אבידת המכריז. פשוט אומרים, מצאת, מצאתי אבידה ואז כולם באיבה אומרים, אה, ah, כן, אבד לי כזה, כן, אבד לי טבעה, אבד לי גלימה, אבד לי זה, ובודקים על ידי סימנים. רב נחמן אמר גלימה המכריז, לא, אומרים, איזה חפץ, גלימה, טבעת, כן, זה, שרשרת. רב יהודה אמר אבידת המכריז, למה? דאי אמר גלימה המכריז, חיישינן לרמי. אם ניתן יותר מדי אינפורמציה, זה ייתן לאנשים לרמות. רב נחמן אמר גלימה, מכריז לרמי, לא חשינן, דין כן, אין לדבר סוף, כאילו, אם חוששים לרמי, חוששים לרמי, מה זה משנה אם אני אגיד? כאילו, הוא יכול לנחש שזה טבעת, ואולי יצליח, ומה זה עוזר. תנאי, אוקיי, בואו נביא קושי על אחת מהשיטות. כאילו במשנה, אמר את האבידה ולא אמר את סימניה. הרי זה לא ייתן לו. עכשיו, מה זה אומר? לא שמנו לב במשנה, אבל בואו נתייחס למילים. ואם אומרים את האבידה ולא אומרים את הסימנים, מה זה אומר להגיד את האבידה ולא את הסימנים? אז היא אמרת בשלמה אבידה אתה מכריז, אם סתם אמרו אבידה, אז מאוד הגיוני. הכא משמע אף אגב דאמר גלימה, כי לא אמר סימנים, סימנים לא מהדרין עליהם. את אומרת אבידה, ואני אומרת גלימה, אבל לא יודעת סימנים, אז אני לא אוכל לקבל את זה. אלא היא אמרת גלימה מכריז, אבל אם כבר הכרזת גלימה, אז מה יכול להיות שאני אמרתי אבידה ולא סימנים? כן, המראי הוא גלימה, והמראי הוא גלימה, צריך על המימר, לא אמר סימנים, לא מהדרין עלי, ברור שאם את אומרת גלימה, ואני אומרת גלימה וזהו, ברור שאני לא אקבל את זה בחזרה, אני לא צריכה בשנה להגיד לי את זה. אז אמר רב ספר לא, לעולם גלימה מכריז, אני כן יכול להסביר את הגישה של גלימה, ואמר אי הוא גלימה, ואמר אי הוא סימנים. ומאי לא אמר את סימניה? לא אמר סימנים מובהקים דידי. את אמרת גלימה, ואני אמרתי גלימה אדומה עכשיו. רוב הגלימות אדומות בוא נגיד, אז זה לא סימן מספיק טוב. הייתי צריכה להביא משהו יותר. אז זאת הכוונה ואז אפשר להסביר את המשנה, גם לפי הדעה הזאת וגם לפי הדעה הזאת. והרמה, אף על פי את סימניה, הרי זה לא ייתן. תנו רבנה. בראשונה, כל מי שעבדה לו אבידה, היה נותן סימנים ונוטלה. שוב אנחנו מדברים על... על פעם, ואז אחר כך. אז בפעם הקודמת, היה לנו עניין של קורבן הבית שהשפיע, היה למניין של האנסים, שזה כנראה הפרסיים, שהיו תופסים אבידות למלך. כאן אנחנו מודאגים יותר מאנשים רמאים. אז בראשונה, כל מי שעבדה לו אבידה, היה נותן סימנים בנוצלה, די פשוט. מי שרבו הרמאים, התקינו שיהיו אומרים לו, צא והבה עדים דלאו רמאי עט וטוב. כאן אנחנו רואים שמישהו צריך להביא עדים שהוא לא רמאי. כל מי שרצה לקבל אבידה בסימנים, וואי, זה נשמע קשה, נכון? ובואו נראה סיפור. זה סיפור קצת מצחיק. ‫כי הדא אבוה דרב פאפא, ‫אירכסלחם. ‫האב של רב פאפה, איבד הכאמור. ‫ויש ככוהו מישהו אחר מצא. ‫עתא דקמא דרב בר רב הונא, אמר ליה זיל אי תסעדא דלאו רמאי. ‫אך בתור, לך תביא לנו עדים, ואז אתה יכול לקחת. אז על אי תסעדא, הוא הביא עדים להעיד שהוא לא רמאי. ‫אמר להו, הם אמרו לעדים, ידיתם ביה דרמאי, ואתם יודעים אם הוא רמאי? אמרו לה אין, הם אמרו כן. כן, אבא של רב פאפא רמאי אמר להו, אז רפאפה מסתכל על עדים ואומר להם, אנא רמאי אנא? אתם אומרים שאני רמאי? אני לא רמאי. אז אמרו לה, אה, אנא לאו רמאי עד כאן, רינן. חשבנו שהם שאלו אותו, אותנו, האם הוא לא רמאי? ואז אמרנו כן. כאילו, התבלבלנו בניסוח של השאלה ואמרנו בדיוק הפוך. והשאלה אם מאמינים להם או לא. עכשיו, עדות שמישהו העיד, אי אפשר לחזור בה. ובמיוחד אם כאן, כאילו, הזה אמר, לו, מה, מה אמרתם עליי? אבל אמר רב אלפון המסתבר לא מי תהיינש חובת על ענף הגיוני שבן אדם לא מביא עדים שיעידו שהוא רמן, אז בעצם אם הם טוענים שהם טעו ולא הבינו את השאלה בצורה הנכונה ואמרו כן, כשבאמת התכוונו ללא, אז זה בסדר, אנחנו נקבל את זה. ובעצם אני מניחה גם שהם האמינו, כאילו חשבו בכל אופן שהוא בן אדם אמין, וראו את הסיטואציה ויכולים לראות שבאמת הייתה כאן בלבול, ואם כן, הסתמכו על העדות הזאת. אוקיי, okay, בשנה הבאה. כל... זה דף מאוד ארוך. כל דבר שעושה ואוכל דף פשוט דף כאהבל ארוך. עכשיו אנחנו מדברים, האבדה נמצאת בבית שלי. יש לי בהמה, ובהמה, אוקיי, זה, זה המון כסף להוציא על בהמות. כן, כשהייתי במזרח אז למדתי שזה 5,000 דולר להכיל פיל לחודש, אוקיי? זה המון כסף. אז, אז מה אם אני מוצאת פיל, כן, ואני צריכה עכשיו להוציא כסף על הפיל הזה כל חודש 5,000 דולר, מה זה לא פייר? אז כל דבר שעושה ואוכל, יעשה ויוכל. אם זה שור שאני יכולה להזכיר את השור, או כאילו להרוויח כסף מזה, והכסף שאני ארוויח זה יותר ממה שאני צריכה להוציא, אז אני נשארת עם הבהמה. דבר שאינו עושה ואוכל, יימכל. אני יכולה למכור את זה, כי זה לא שווה לי. Okay? ולא רק שלא שווה לי, יותר בעיה, כל מה שאני אוציא, אני אחר כך אגיד לבעל אבידה, יוציאו לי את הכסף הזה שהוצאתי. עכשיו, אם הם לא יקבלו שום דבר בחזרה, כי כל הכסף שהוצאתי בעצם הם יצטרכו לשלם לי ובסופו של דבר לא יישאר להם כלום, אז זה לא קיום של שנאמר ושבותו לא. ראה האח תשיבנו <תע> לו, <תע> כאילו צריך שיהיה משהו להשיב לו. אם אני אנקה ממנו את כל מה שהוצאתי, אז לא שווה. מה יהיה בדמים? מה עושים עם הכסף הזה אחרי שמחרתי מחלוקת רבי טרפון ורבי עקיבא ונתייחס לזה יותר מחר? רבי טרפון אומר, ישתמש בהם. אפשר להשתמש בכסף הזה, okay? לפי כך אם עבדו חיה אחריותם. ולכן ברגע שבותר לי להשתמש, אני כבר מתחייבת באחריות. רבי עקיבא אומר, לא ישתמש בהם. לפי אם עבדו אין חיה באחריותם. רבי עקיבא אומר, אסור להשתמש בכסף הזה. אני מוכרת, ואז אני שמה את הכסף בצד, זה כמו אבדה. אסור לי להשתמש בזה, ואם כן, אם משהו קורה לזה, אני דווקא לא חייבת באחריות. Okay? הדברים האלה קשורים יחד. אם אני כן יכולה להשתמש, אז אני חיי� למחלוקת הזאת נתייחס מחר. עכשיו אנחנו נסיים עם כל העניין של עושה אוכל. ולעולם, מה, אני חייב להשאיר את הבהמה הזו לעולם, בואו נגיד שזה שור? מה, אמר רב נחמן המשמור עד י"ב חודש, באמת עד שנה. אחרי שנה אני יכולה למכור אם אני רוצה. תעני נמיח אחי יש ברייטר גם שמחזקת. כל דבר שעושה ואוכל, כגון פרה וחמור, מטפל בהם עד י"ב חודש. מכאן ואילך, שם דמי הימים מהרגע הזה אני יכולה לנקור אחרי י' קודש, אפילו אם זה מרוויח יותר כסף אם אני רוצה, אני לא רוצה כבר לטפל בבהמה הזאת, אני יכולה, כן זה באמת, כן זה אחריות, אני יכולה לשים את כן לשם דמי הממונחת, יש מחלוקת כאן אם זה שם או שם, אוקיי? זה, זה מעניין, המחלוקת, אפשר להניח איזה, כן, ההכרה, אבל בסדר, בואו נגיד שם דמי מעריך מה הם הדמים כמו שומר ומניח את הכסף. אבל הברייתה הזו ממשיכה ונראה עכשיו סתירה בין הברייתה הזאת לברייתה אחרת. שם נדבר על כל מיני כאלה שלא מרוויחים מהם מספיק כסף כדי שיהיה שווה. עגלים ושיחים שלא יכולים באמת עדיין לעבוד, מטפל בהם שלושה חודשים. מכאן ואילך שם דמי ים המניחה. אבזים ותרנגולים מטפל בהם שלושים יום. מכאן ואילך שם דמי ים המניחה. אוקיי, okay? אז עגלים ושיחים שלושה חודשים. אבזים ותרנגולים שלושים יום. למה רב נחמן, למה רב יצחק, תרנגולת כבהמה גסה. הוא אומר תרנגולת, אבל לא תרנגולים, אבל תרנגולת, בגלל כל הביצים וזה שהיא מטילה ביצים, זה כבר שווה, וזה כמו בהמה גסה. אפשר להביח יותר כסף ממה שמשלמים. תעני נמי יש גם ברייתה שמחזקת את עניין התרנגולות, ואז נגיע אחר כך לסתירה. תרנגולות ובהמה גסה מטפל בהם 12 חודש, מכמה אלף שם דמי ממליכה. אבל בתוך הברייתה הזאת יש סתירה. כאילו זה מוכיח את עניין התרנגולות, אבל בואו נקשיב להמשך, חבריי. עגלים מסייחים, מטפל בהם שלושים יום. במקור הקודם זה היה שלושה חודשים. מכאן ואילך שם דמי ממליחה. ומניחה. אווזים ותרנגולים, וכל דבר שטיפולו מרובה משכרו, מטפל בהם שלושה ימים, במקום שלושים יום. מכאן ואילך שם דמי ממליחה. אז כאשר עגלים מסייחים, שלושה חודשים או שלושים יום, וכאשר עגל... אבזים בתרנגולים, אבזים בתרנגולים, אוקיי? אז יש לנו קושי בשני העניין, בסתירה כאן. אז אומרים, עגלים מסייחים, עגלים מסייחים לא קשה. הדיראיה, הדפיתומה. אלו שאמורים לראות אותם, אז זה לא קשה. כי פשוט שמים אותם לראות, זה לא המון אנרגיה שאני צריכה להוציא. ולכן דווקא זה, ולא הרבה כסף שאני צריכה להשקיע בהם. הם פשוט רואים ואוכלים. אבל אם אני מפטמת אותם, זה גם אני צריכה לתת להם הרבה אוכל וטיפול וזה, אז זה כבר 30 יום בלבד. אבזים וטרנגולים, אבזים וטרנגולים לוקשיה, נמי לוקשיא, אברה ברבי אבריזוטר. גדולים או קטנים, וכאן הרגיל יש לנו דעות הפוכות, איזה מהם איזה. אולי גדולים יכולים כבר לטפל בעצמם, וקטנים צריכים המון טיפול. או אפשר להגיד הפוך, גדולים צריכים יותר אוכל, קטנים צריכים פחות. אז... שאלה איך זה הולך, מחלוקת רש"י וטוספוד, אם זכור לי נכון. אוקיי, okay. ומשפט אחרון להיום, שאינו עושה ואוכל, תנו רבנן, כן, אז אפשר לנקור, משום והשיבות שיבואו אותו אז הברייתה גם אומרת, והשיבות אותו לו, ראה האח תשווי עלו, שלא יאכיל עגל לעגלים, שיח לשיחים, אבז, לבזים, טרנגול לטרנגולים. כאילו, אם אני מאכילה את השווי של עגל לעגל, אז בעצם אני לא אחזיר לך שום דבר, כי בסופו של דבר אני אגיד, אבל הוצאתי. X כסף, זה בדיוק הסכום ששווה בהמה, ואז בעצם לא תקבלי כלום, אוקיי? Okay? זה פשוט חזרה מה שראינו, אבל זה מופיע בברייתא בניסוח קצת אחר. אוקיי, okay. דף ארוך, בואו נעשה סיכום קצר. Um, סי, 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 סיימנו את נושא הס, הסימנים דאורייתא, בעצם אמרנו, רבא לפחות הבין שסימנים דאורייתא, למרות שהוא הטיל קצת ספק בעניין הזה, ואז התחיל לשאול, כן, אפילו אם נגיד שסימנים דאורייתא, ומי מאמינים כשיש שני אנשים שנותנים סימנים וכל מיני אפשריות הבאנו. אז, עד מתי חייב להכריז מחלוקת, ואז סתירה בעניין הזה לגבי כמה זמן לקח בן אדם לחזור הביתה, וראינו איך שרבה ענה על שתי שאלות שונות, הסביר, הסביר רבה שכל העניין זה לא רוצים להטריח יותר מדי על מי שמחזיר לך ולכן, כן, קבעו כמה דברים ככה. ו, וגם היו דרכים אחרים לפתור את הסתירה, אם זה מקדש ראשון, מקדש שני, וזה... אוקיי, okay. um, דיברנו על העניין מה מכריזים, גלימה או אבידה, וראינו שתי סוגיות שהתייחסו לזה, מה בדיוק אומרים כל רגל, כן, כדי שאנשים לא יתבלבלו, um, אז עברנו לשינויים היסטוריים, כאילו, איפה הכריזו, באבן הטוען, בבית המקדש, ואז משם לבית הכנסיות ובתי המדרשות, ואז בתקופת הפרסים, כבר היו עושים את זה בשקט, כי היו לוקחים את זה למלח. וגם עוד שינוי היסטורי, שפתאום אנשים התחילו לרמות, ואז היינו צריכים לשנות בדיוק איך אנחנו עושים את זה, כן, ולבדוק. כל אחד היה צריך להביא באמת עדים שהוא לא רמאי, אוקיי? Okay? ואז דיברנו על ה... על ה... אם אני צריכה להוציא יותר מדי כסף, אז כבר לא שווה, והבחנו בין בהמות שונות, מה בעצם הזמן שאני צריכה להשאיר את הבהמות, ו... ובאיזה שלב אני יכולה בעצם למכור, וראינו גם סתירות במקורות, ופתרנו את הסתירות. זהו להיום, נאחל לכולם יום טוב ובשרות טובות.